can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name. גיל 13, בר מצווה, אירוע מאוד מאוד מיוחד. אני דווקא רוצה להיזכר במפגש הראשון שלי איתך, ביום שנולדת. אמא נכנסה לניתוח קיסרי בחודש שמיני, ומלפני משורת הדין נתנו לי להיכנס איתה לניתוח. ומיד אחרי 3-4 דקות שהניתוח התחיל, פתאום הרימו אותך מעל הווילון, היית קטן, צנום, אדום, חצי כחול, הראו לי אותך, מיד הדמעות התחילו לרדת, ומיד רופא הילדים לקח אותך הצידה, לעזור לך עם הריאות. ומה שאני זוכר שם זה שהוא התחיל לפתוח את הידיים והרגליים, אמרתי, וואו, איזה אורך, ממש שרוכים. ותראו אותך היום, גבוה, תמיר, ילד מהמם. דניאל חמוד שלי. כשגיליתי שאני בהיריון, לא יכולתי לחכות עד היום שתגיע. למזלי באת מוקדם, רק 8 חודשים. הרבה מהלידה אני לא כל כך זוכרת, כי הייתי קצת מסוממת ואפופה, אבל למחרת לקחו אותי לראות אותך, היית שם באינקובטור, קטן, חמוד, עם שזוג ידיים ורגליים ארוכות. פשוט ישבתי ובהיתי בך, וגם כל השבועות והחודשים שהיית בבית כי היית פג, לא יכולתי להוריד ממך את העיניים. וכשחזרת הביתה, אני פשוט הייתי שוכבת שעות לידך במיטה ובוהה בך, ועד היום אני פשוט לא יכולה להוריד ממך את העיניים. אתה הילד הכי מדהים, ואני פשוט מתה עליך. בגלל שהלידה שלך הייתה בניתוח חירום, לא נולדת במחלקת יולדות, אלא בחדר ניתוח ראשי של הדסה עין כרם, וכשהוציאו אותך, שמו אותך בתוך המיטה העגלה הזאת שלוקחת את התינוקות למחלקת, לפגייה בעצם, פתאום, איך שיצאנו מחדר הניתוח, עצרו אותנו מאבטחים. מסתבר שבחדר לידך שכב אריאל שרון, שאז היה בקומה, והיו 3 מאבטחים, והם לא הבינו מה זה החבילה הקטנה הזאת שעוברת ליד החדר שלו. וכולם כאלה, פתאום כל המאבטחים הגדולים עם הנשקים ואוזניות השבקניקים היו עמומים מהילד הקטן החמוד שנולד בחדר ליד. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב, ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצר, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמות, חושך
חושך מתגנב, מונית שם מחכה. חתול רחוב קטן גובע ברעב. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלון. שם במרחקים עולה כבר אור ראשון. קטע של רחוב קורע מתחתיו. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון. באים הולכים בני המון. את עיניי תראי ומה גם יקרי. כבר מתחברות לקו. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון. באים הולכים בני המון. את עיניי תראי ומה גם יקרי בי. ניסים קורים הכל עוד של שלווה, אני עוד פה לבד. זוג צעיר עובר, מחזיק לו יד ביד. מעבר לפינה פנים, חיוך רחב. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מתחיל אצלי עכשיו. השני לשלישי זה יום שמח לכולנו, לך ולנו, כי נולדת ביום הנישואים של סבא ושלי. וזה יום נהדר, יום טוב. ואנחנו רואים אותך, נער, טוב, אלם חמודות. הפגישה הראשונה שלנו הייתה כשנולדת, יום, יומיים אחרי, באנו לבקר אותך. והאחות שמה לי בידיים איזה מין משהו קטן, זערורי, יפה תואר. ואמרו, זה התינוק. הסתכלתי עליך, הסתכלתי עליך. כן, ידעתי שתהיה מהמם. ואכן, גדלת ואתה מהמם. נער לתפארת, אלם חמודות. תענוג איתך. ספורטאי טוב, תלמיד טוב, נעים הליכות, שזה משהו חשוב מאוד. להיות נעים הליכות זה פותח דלתות, וכיף להיות כזה אדם. תלמד. תתפתח, תגדל, תמשיך להיות מאמן כמו שאתה. אוהבים אותך מאוד מאוד. היי דניאל, יום מיוחד היה לנו אתמול. בילינו ביחד בבית ספר, היה מעניין, היה מרתק, ושמחתי להיות בחברתך באירוע כזה מיוחד. אבל מה שאני רוצה להגיד, מיוחד, באמת מיוחד, זה היה האירוע הכי משמח שאני זוכר, שאני הייתי הסנדק שלך. אבא בחר בי שאני אהיה הסנדק שלך. ותדע לך שסנדק זה המלאך ששומר על הילד לכל החיים שלו. יש לנו קשר ויהיה קשר מאוד מיוחד בינינו. אוהב אותך מאוד, דניאל מתוק שלי. Happy, happy birthday. מזל טוב to the cutest little boy who's going to be 13 now and become a man. I remember the first day I met you, the day you were born. You looked at me with those amazing blue eyes and those long, long black eyelashes. Altogether, a little over 2 kilos. My youngest grandson, can't believe we're going to celebrate his bar mitzvah today. Hope you have a very successful life. I wish you lots and lots of good luck, love, happiness, lots of money. And be a blessing to your parents, your grandmother, who's me, and your great-grandmother, Nanyu, who's going to live to be 120. Many, many kisses. I love you very much. Daniel, happy bar mitzvah, happy birthday. And you go to the kotel
and I send you many, many kisses. So much. I love you. Okay. היי דניאל, בגלל שמסיבת בר המצווה שלך חלה ביום הפאי הבינלאומי, הכנו לך ברכה בסגנון של מתמטיקאים. נקריא לך בהתחלה את 13 הספרות הראשונות העשרוניות של המספר פאי. נתחיל. 3.14 5 9.2 6.5 3.5 7.9 8.9 בנוסף יש כל מיני fun facts and figures שבהם השם שלך דניאל מופיע במאה הספרות הראשונות. סימנו לך אותם פה. ד', נ', י', א' ול'. דניאל. בנוסף, רצינו להגיד מזל טוב! לדניאל אחי היקר, אני אוהבת אותך כל כך, למרות שלפעמים את הדבר שהכי מעצבן בעולם. אבל תמיד אני אוהב אותך, ואני רוצה לאחל לך מלא מלא מזל טוב. אתה בן אדם מקסים, ותישאר מי שאתה ומה שאתה. ויש לי מזל שאתה אח שלי, אח מקסים ומתחשב. תמיד אוהב, ותמיד מחבק כשצריך. אני אוהבת אותך. מזל טוב. דניאלי, מזל טוב. התכנסנו היום כדי לברך אותך לכבוד בר המצווה. אתה בן הגדול מבין שלושת הסיירת הבנים שיש לנו במשפחה, דניאל, יואב ויותם, מוביל ככה את חוד החנית. אנחנו מאחלים לך מזל טוב, אתה מדהים, אתה ילד מאוד מאוד מיוחד, כמו ששמענו כאן בברכות של כולם, של בני דודים שלך, חכם ונדיב וטוב לב ומקסים. אנחנו אוהבים אותך ושמחים להיות איתך ביום הזה, ומאחלים לך את כל האושר שבעולם. אני גם מצטרף לברכות של קרן, ואני רוצה להוסיף שבאמת אנחנו שומעים מאבא ואמא רק דברים טובים עליך. כמה אתה לומד טוב וכמה אתה חכם וכמה אתה הולך לכל מיני חוגים וקורסים מעניינים ומאתגרים, וזה מאוד מאוד כיף לשמוע. וגם כל פעם לראות אותך מחדש כמה גדלת וצמחת והתבגרת ונהיית נער, ואנחנו באמת רוצים לאחל לך המון המון בהצלחה, ואוהבים אותך מאוד. מזל טוב. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel the good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling, so just dance. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't be control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop, stop. When you dance, dance, dance. Feel the good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling, so just dance, dance, dance. I can't stop the feeling,
טוב, אז דניאל, כאן מכל משפחת רוזן, רצינו לאחל לך מזל טוב, ובהצלחה בתכנות, ובטניס, ובבית ספר, ובכל מה שתרצה בעולם. אנחנו אוהבים אותך מאוד, ובטוחים שתיתן הרבה כבוד לכל המשפחה שלך ולנו. מזל טוב. מזל טוב! מזל טוב, דניאל. לא להאמין שכל כך גדלת, וכבר אתה בר מצווה. תמשיך לעשות חיל בלימודים, לעשות הרבה פרויקטים של מדע ולהצטיין בהם. ותמשיך להיות ספורטאי מצטיין, בטניס ובאתלטיקה, ובמיוחד שתמשיך להיות פשוט ילד חמוד כמו שאתה. מזל טוב. מזל טוב, דניאל! דניאל, החיים שלנו. אנחנו רוצים לאחל לך מזל טוב לבר מצווה. אתה הראשון מבין השלישייה שחוגג. שיהיו לך חיים מאושרים, ושתצליח בכל מה שאתה עושה. אתה נער מהמם, יפיוף, סוף הדרך, ואני מאוד מאוד אוהבת אותך. וזהו, שיהיה לך מדהים. חיים טובים, אהוב שלי. דניאלי, רצינו לאחל לך המון המון מזל טוב, ולהגיד לך שאנחנו מאוד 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 אוהבות אותך, ושמחות כל פעם לראות אותך, ולראות כמה שאתה גדל, ואיזה ילד מגניב אתה, וחכם וגבוה. ולאחל לך שתהיה לך שנה מדהימה של בגרות, של הגשמת חלומות ושתצליח בכל דבר שאתה עושה. וזהו. מאוד אוהבות אותך, מאוד נהנות בחברתך ולראות אותך גדל. דניאל, מזל טוב, אני אוהב אותך, אתה בן דוד מלך, תצליח את כל מה שתרצה, אוהב אותך. היי דניאל. טוב, אז גיל 13 נראה כמו סתם עוד גיל מאפן, אבל למען האמת, כנראה שיש איזושהי סיבה שעושים מהגיל הזה עניין. אתה בעצם מתחיל את תהליך ההתבגרות, ומעכשיו כל חוויה שתעבור וכל החלטה שתקבל, תעצב את מי שאתה תהיה ואת האישיות שלך. אז אנחנו רוצים לאחל לך הרבה הזדמנויות ללמידה, הרבה חוויות הצלחה וגם הרבה כישלונות, כי הם לומדים מטעויות. וזהו, ובעיקר הרבה הרבה חלומות והמון מזל טוב. ביי! מזל טוב, חמוד, אתה כזה גדול. אתה ילד כזה חמוד, עם לב זהב, תמיד מתעניין ותמיד מקסים, אתה כזה חכם וכל כך טוב בכל המשחקים שלך. זהו, תמשיך להיות כזה מקסים, ואני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד, מזל טוב. לדנדן החמוד, מלא מלא מזל טוב, אוהבת נועם. דניאל יקירי, הגיע תורי לברך אותך, אני רוצה להצטרף לכל קודמיי ולאחל לך הרבה מזל ואושר ורק טוב. דניאל היקר! אוס! מזל טוב לבר המצווה! אוס! הרבה אושר ובריאות! אוס! מאחלים גדוד 605! אוס! דניאל היקר, רצינו לאחל לך משהו עדין. דרגו דניאל! Ты уже стал настоящим мужчиной. У тебя бар мицва. Мы желаем тебе счастья, здоровья, долгих лет жизни. Будь радостью для своих родителей и расти настоящим взрослым мужчиной. Мазаль тов, Даниэль. Машу оба. Мазаль тов, Дани. Шетиске лехаим ушарим вебриим. Шеех амон хаверим. И мале бахурот. אוקיי, לדני אתה חבר ממש טוב, שתמשיך להיות ילד כמו שאתה, מצחיק וממש מגניב, שתכיר מלא חברים חדשים ושתצליח בלימודים, ומזל טוב. דניאל היא הגבר, שיהיה לך המון כיף בכל החיים, ותמשיך להיות כמו שאתה, ילד מצחיק, נחמד, מגניב, קול, ואל תשתנה אף פעם. ותמצא מלא חברות, מלא. מזל טוב, דניאל! דניאל, מהיום שאבא ואמא הפגישו בינינו, לפני 13 שנה, תמיד היית הילדון היפה, הדינמי, עם עיניים הכחולות והמדהימות שאבא נתן לך. אנחנו רוצים לאחל לך לבר מצווה מזל טוב, הרבה הרבה אושר, אושר, בריאות, והגשמה עצמית. מזל טוב מנועם ובקי שאוהבים אותך. מזל טוב, דניאל. דניאל היקר, מהיום אתה כבר לא ילד, ואתה הופך להיות נער מדהים.
אני מאחלת לך שתגשים את כל החלומות שלך, ושתמיד תהיה מוקף בחברים טובים ובמשפחה אוהבת ותומכת. יש לך משהו שאין לה הרבה אנשים, וזו משפחה גדולה. לא משנה מאיזה צד אתה מסתכל, אתה תמיד יכול לראות שיש לך משפחה ענקית, ממש שבטים קטנים של אנשים שאוהבים אותך, דואגים לך ותמיד יהיו שם בשבילך. תמשיך להגשים את כל החלומות שלך ואת הכישורים המדהימים שלך, ודרך אגב, פורטנייט זה לא כישור. שיהיה לך המון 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 מזל טוב, אוהבים אותך המון, ובהצלחה בהמשך הדרך. מזל טוב, מתוק שלי. אהבה כזו כבר לא מוצאים, שמורים בלב שלי שנים, תמונות בין שקט בין מילים, לב שבור הופך שירים, שתיקה הופכת לה למנגינה. אהבה כזו כבר לא רואים, הולכים לאט ואוחזים ידיים בצידי השביל, כולם עוברים, אוספים שברים, פיסות חיים, דמעות הופכות לשיר ומנגינה. כמו ירח מתמלא ומתרוקן, אתה קרב ומתרחק, אבל הלב שלי יוצא אליך, ושוב בורח, שוב חוזר. אין יום אחד שיעבור בלי שאחשוב עליך. כמו ירח מתמלא ומתרוקן, אתה קרב ומתרחק, אבל הלב שלי יוצא אליך, ושוב בורח, שוב חוזר. אין יום אחד שיעבור בלי שאחשוב עליך. כזו כבר לא מוצאים, שמורים בלב שלי שנים, תמונות בין שקט בין מילים, לב שבור הופך שירים, שתיקה הופכת לה למנגינה. אהבה כזו כבר לא רואים, הולכים לאט ואוחזים ידיים בצידי השביל, כולם עוברים, אוספים שברים, פיסות חיים, דמעות הופכות לשיר ומנגינה. כמו ירח מתמלא ומתרוקן, אתה קרב ומתרחק, אבל הלב שלי יוצא אליך, ושוב בורח, שוב חוזר. אין יום אחד שיעבור בלי שאחשוב עליך. כמו ירח מתמלא ומתרוקן, אתה קרב ומתרחק, אבל הלב שלי יוצא אליך, ושוב בורח, שוב חוזר. אין יום אחד שיעבור בלי שאחשוב עליך. אבל הלב שלי יוצא אליך, ושוב בורח, שוב חוזר. אין יום אחד שיעבור בלי שאחשוב עליך. כמו ירח מתמלא ומתרוקן, אתה קרב ומתרחק, אבל הלב שלי יוצא אליך, ושוב בורח, שוב חוזר. אין יום אחד שיעבור בלי שאחשוב עליך. אסי, זה לא נכנס לזרק כל השטויות האלה, כן? דניאלי. יו, טרנטינו לוקח פחות זמן. בהצלחה בשלב אסי להתקעה, אסי להתקעה. תתחיל מההתחלה.
תחייק למצלמה. אסי, יש משהו שבסדר או שהוא עושה לי בטן? הוא מקליט את הכל, רק שתי. בסדר, זה עושה לי בטן? עושה לנו, לא. ליד אבא לא. יאללה, בואו, כן, בואו. אני אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. לא, לא, זה מה שקורה, זה מה שקורה. נפסק לך, אז נפסק לגמרי. מזל טוב, דניאל. עכשיו אני לא הספקתי, תעשי משהו, זה סימן. אוקיי. יאללה. מה התפקיד שלך? אקשן. להגיד אקשן. זה כל מה שאתה יודע לעשות? אקשן. לא אקשן. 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 אקשן הראש שלך. אקשן. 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 אמא מיה. דניאל. אתה תעיף את זה. גם את זה. מהיום... רגע, אני עם היד על הפנים? חשבתי שאתה עושה את זה כמונה משל הדרמה. דניאל, פרשיסי מניפה חרשו, פרשיסי ניהיום הולדת, פרשגזיתי נשמח, פרשיסי מניילד, מסקושיסי מניאטוב, זה ישלשיסי ניהנה דפורט... Давай, шуси, йо. Да! Ни! Я там. Я там. Так, я там считаю, ну. Я на уе, на уе. Да! Ни! Эль! У-у-у-у!